אוקיי, מי מתחילה? אבניה מספריים. אבניה מספריים, הוא מנצח בין 2, 1, 2, 3, 3. אני. אז זה 1-1 פשוט, נכון? כן. כאילו, את 1, אני 1. כן, אוקיי. אז ג'ינו. פשוט אחד החתיכים, אי אפשר להתווכח עם זה. ג'ינו. מקום ראשון. ענף. ידעתי. אוקיי. דותן. אני לא, הוא חתיך. אי אפשר לומר לו. בוא נראה מי זה. רגע. אוקיי, זה סביר לגמרי. כן. ברמל וכן? כן. טוב. עכשיו אי אפשר להתווכח על זה, גם אמא שלי אמרה שהוא חתיך. בן משקשוקה. לא, הוא חתיך. תראי. זה פוזות. בזבז. הנה, את רואה שתי מאותו סדרה. אוקיי. אחד שבאמת אי אפשר me. להתווכח. איך חשבת עליו? אוקיי. את זה את כנראה לא מכירה. אהרון מארן ואהרון. חתיך. הוא חתיך והוא גם שחקן ממש טוב. אבל זה... הקטן והחמוד. אלווין. איזה חתיך. אבל זה החצי שלי, זה החצי שלה. לא לגעת בו. שלא ייפול. הוא חמוד. סבבה. אוקיי, זה את כנראה לא תסכימי איתי. לא חתכתי את האוזן. בטעות. רון. נו, מסדרתיים. הוא גם החמוד והיפה. החתול במגפיים. לא, די. אשים אותו מקדימה. אוקיי, אני אשאיר אותו לסוף. אוקיי. לא, אני אעביר אותו אחורה. יש לי אחד יותר טוב לקדימה. סבבה. רוני. מלבד בבית. אבל הוא לא היה שנה חדש. הוא יהיה די מאחורה. לא, אני אשאיר את הכי טוב בסוף. כן, גם אני. יש לי שתי הכי טובים בסוף. החמוד והטיפש. יש להם אותו שם. החמור משרק. את יודעת שרציתי לשים את שרק, אבל לא הייתי בטוחה. בייבי סאג'ה. הוא מאותו סדרה, אבל הוא לא הכי וואו, אז אני שמה אותו פה. מופסה. יאללה, ענבר צורך. וואו, הכי טוב, אני מתרגשת. אוקיי. אני אשאיר את הכי חתיך לסוף. לא, זה הכי חתיך, אבל בסדר. יש עוד אחד חתיך, ששתיהם אותו שם. יש לי קטע עם השם הזה. פין. מאז ומתמיד היה לי קראש עליו. הוא כל כך מקום ראשון. וואו, איפה שמת אותו? וואו. השועל שכחתי איך קוראים למקום הזה. איך? למרות שהוא כזה רשע. הוא לא כזה רשע בסוף. הוא אחד החתיכים. יאללה, עכשיו. אוקיי, אפשר את קודם, פליז? לא, את. אוקיי, את בטוח מסכימה איתי למרות שאת לא מכירה אותו? מי זה? איזה חתיך? פין! זה פין, רגע. זה פין מזוי ורייבן. לא, אבל תסכימי איתי שהוא חתיך. הוא יהיה פה. מה שענבר עוד לא ראתה, אבל לדעתי. טאנוס ממשחקי הדיונון. לא כזה חתיך. בן. עכשיו, מה שאנחנו נעשה, זה אנחנו ניקח חתיכה. אין מצב. רגע. אנחנו ניקח חתיכה מהכי חתיך של השנייה.
אני אתחיל. של השנייה. בוא נראה. נראה לי תקחי את אותו. מי זה? החתול. לא. אין מצב. לקחתי את החמור. איזה חמוד הוא? אין לי מילים. עכשיו איך את לוקחת את זה? אבל זה לא, אני לא יודעת. שנייה. אין לי כוח, נו. אז הנה, שימי על זה. אני אביא לך. אבל לא, זה לא קשור, אני צריכה לקדם את החרא הזה. אני לא בטוחה שזה מוכן. נכון. זה פשוט כנראה רך ממש. כן. אין נוגע. פשט. מסכן, תני לו לחיות. בוא נראה מי אני לוקחת אצלך. אני בחרתי אותו, את החמור. טוב, אני יודעת את מי אני לוקחת. יאללה, קחי. תביא לי כפית אחת. אבל איך אני לוקחת את זה? ככה? נראה לי, לא. תעשה חתיכה שלו. אני אזיז לך אותו. בטוח שפין מזה. הוא הכי חתיך בעולם. תוציא אותו אולי עדיף. מה? כן, אולי עדיף שתוציא אותו ואז... שמאלה זה חם. סליחה. לא, אני פיפי. בסדר, קחי, יש לך עוד. ימי עוגה נשברת. יאללה, עכשיו אנחנו אוכלות ואנחנו נחזור לדבר הבא. כן, אני בחרת פין הכי טוב. אוקיי, עכשיו אנחנו אוכלת. אנחנו החלפנו צדדים, את מבינה את החרא הזה? בסדר. תשאלי אותו אם הוא בסדר. טוב, אני יודעת מה אני בוחרת אצלי. גם אני יודעת. עכשיו אנחנו בוחרות. רגע, שנייה. קודם אוכלים. רציתי לומר שאנחנו בוחרות מעצמנו. כן. עכשיו אסתי את מתחילה. מי בא לי אצלי? אולי לא הכי חתיך, אבל וואי, לא יודעת. אני הכי אוהבת אותו. בוא נראה מי זה. תוציא. אוי, זה חם. די, חשבתי שיצא לי טוב. בוא נראה מה בחרת. אנחנו נאכל את כל העוגה, אל תחשבי אחרת. אימא'לה, אני עומדת להשמין ב5 קילו. גם אני, כי זה 10 קילו כל זה. תראי, תראי מי בחר. אני לדעתי לא. וממני את בטח כבר יודעת. כן. אני אקח חתיכה אחרת, כי הוא... לא הוא. לא צילמנו את זה. כן, צילמנו. לא. תמונה. שיט, היינו צריכים לצלם מסך. טוב, תצלמי מסך ברגע שנראה את הסרטון שוב. יאה. די. אם יוצא לי חתיכה מושלמת זה לא יקרה. מה? שיט.
טוב, ואני בחרתי אותו. ידעתי. פשוט כזה חלק. מה זה היה אמור להביע? טוב, אנחנו יכולות ונחזור למשהו אחר. לא. לא רואים אותך. תתקרבי. תתקרבי פשוט. אוקיי, אז הדבר הבא זה היא בוחרת משהו אחד שהיא שונאת אצלה ואצלי, ואני עושה אותו הדבר אבל ההפך. יאללה. לא הבנתי שאת אוהבת? לא, שונאת. ואני אותו הדבר ההפך. טוב, אחרי העוגה. ביי. עכשיו. אוקיי. אז מה את בוחרת? אני מתחילה. נכון. מי זה? זה כן, נכון. את שונאת אותו. מה זה שונאת? פשוט הכי פחות טוב. מסכן עולה. ירד הרמה. לא ירד למה. אז אני עכשיו בוחרת משלך? כן. רגע? כן, כן. אוקיי. תמי. זה רון? אוקיי, אני מבינה אותך. חשבתי שאת בוחרת את בן. לא. תרימי אותו. מרימה. אני בחרתי את כן. כן אמר כן. לא מצחיק. הוא נראה מוזר. מה את בחרת? את רון. רון מקום ראשון. ממש לא. רון מקום אחרון. כן, רון האחרון. יאללה, עכשיו מישהו שאני שונאת מאצלי. נראה לי... אני אקח את... טוב. באמת? כן. אין מה, סתם. יש מצב. כן, יש מצב, אני יודעת. קשה לי לבחור. קשה לי לבחור. גם לי היה קשה ממש. את עשית את זה בקלות. שיט, עף לי. אבל יצא לי בצורת לב. יאללה. רגע. היא בחרה את רוני? כן. אני אבחר את מופסה. כן, אני קצת מבינה אותך. שלא תבינו לא נכון, הוא עדיין חתיכוס. חתיך על חלל. אבל הוא על חלל, הוא לא בכדור הארץ, אז אין מה לעשות. אוקיי, יצא לי די טוב. נכון? וואלה. טוב, אנחנו נאכל ונחזור עליכם בדבר הבא. אוקיי. אז אנחנו מפוצפוץ. אנחנו... שמנו. התפוצצנו. כן. אז אנחנו עכשיו נעשה את בחירת דמויות, ואז שיהיה לנו מקום אנחנו אולי נאכל. יאללה, אז את מתחילה דמות מקום שני אצל השנייה. כן. אני מתחילה. ואז מראים את כל הדמויות כמובן. בגלל שאין לי מושג מזה, אבל כן, הוא חתיך. פין שלי. חרם, לך. כמובן שאת אולף. אולף. המתוק אני הזה ממש, אבל ממש אוהבת דמויות מצוירות. נכון, הם הכי טובים שיש. עכשיו בוא נעשה מקום שני באצלך. בשלך. קח ג'וטו. אולף שלי.
זה מבלבל אותו לגמרי. את מתחילה, לא? לא. אז... וואו. אני... גם מי זה? זה דותן. אז מי זה? זה אהרון. אני אקח את בני. עכשיו את בוחרת. מה אני בוחרת? מה אני עושה? מקום שלישי? כן. אבל אצל השני. שלום לכם. שלום. שלום. אהרון. עכשיו מקום שלישי אצלך? כן. אני אתחיל הפעם. בייבי סאג'ה. חתולים זה פשוט אהבת חיי. נכון. מה שנשאר זה זה. אימא'לה. אני גונבת לי אותה. יאללה. זה שלך. דותן שלך. היי דותן. קחי אותו. לא, תודה. יאללה, אז סיכום. אוהבת אתכם. רגע. מה? סיכום של מה שלנו. סבבה. אז אמרנו מה שהדמויות שהכי אהבנו במקום ראשון אצל השני. תראי, שלך. בוא נראה. שהכי אהבתי אצל השני, כן זה, לא? כן, אז זה. עכשיו זה היה אצל עצמך. מקום ראשון אצל עצמך. עכשיו מקום שלישי אצל עצמך. רגע. לא, מקום שני לעצמך, סליחה, אני מדלגת. נראה לי זה היה זה, כן. מקום שלישי אצל עצמך. רגע. זה היה סנוע. אצל עצמך. שלישי. רגע. זה לא היה אצלי. רק זה וזה היו אצלי. נו כן, לקחת אותו. אז מה מקום אחרון? נו זה. נכון, זה. הכי שנוא אצל עצמך? לא שנוא, פשוט הכי פחות. לדעתי. גם לדעתי הכי פחות, אבל כן. עכשיו הכי... שנוא אצל השני. כן. רגע. כן. כן. פשוט כן. כן. כאילו כן. כן, כן. ברור ש... כן, ברור שזה כן. מקום שני אהוב אצל השני. מה הכי טוב? שלי! רגע. אוקיי. אז מה אמרנו? השתלטה לי על הטלפון. מה? השני הכי אהוב, השני הכי אהוב בשני. השלישי הכי אהוב בשני. זה מה שנשאר. גינג'רה, דין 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 דין. אני רוצה עוד קצת. טוב, אז 20 דקות של כיף. חרה. סתם, 20 דקות אבל זה... ביי.